שוב רק נציין את העובדה המרגשת שבתמימות הלב אנחנו לומדים קונטרה סחנצו כבר עשרות שבועות בעקבות מענה שקיבלו מהרבי באגרות קודש ללמוד קונטרה סחנצו, והיו שבועות שהתבטלו, היו שבועות שלמדנו שני פרקים, רוב השבועות למדנו פרק אחד, יש 32 פרקים, היום הגענו לפרק ה-32, פרק אחרון, ובהשגחה פרטית מופלאה זה בשלושת השבועות, כי כל הקונטרסט מדבר על אהבת חינם, שמתקן את סיבת הגלות, בעוון שנאת חינם, ואם זה לא היה מספיק, אז בדיוק השבוע זה הפרשה של החלצו. כל הקונטרסט מבוסס על הפסוק, החלצו מאיתכם אנשים, לנקום נקמת בני ישראל במדיין, זה מהפרשה שלנו, פרשת מטות. ממש רואים כמה שהולכים בתמימות הלב עם הוראות של הרבי, זה מדויק, לפעמים רואים את זה, לפעמים רואים כאלו חיבוקים, אז זה אחד מהחיבוקים שכדאי לציין, שממש רואים בזה השגחה פרטית מאוד גדולה, שבדיוק מסיימים את אותו קונטרסט שמדבר בעניינים שאנחנו באים לתקן, ובאותה פרשה ממש מסונכרן בצורה נפלאה לפרשה שלנו. מה מסופר בפרשה שלנו? מסופר שהקדוש ברוך הוא נותן הוראה למשה רבינו לנקום נקמה בעם המדייני. למה? בגלל שהעם המדייני החטיא את עם ישראל. אז למה לא נוקמים גם במואב? כי מואב נקם בעם ישראל מצד הפחד. ויגור מואב, זה סיבה אחת. סיבה שנייה שעתידה לצאת משם רות המואביה, שעתיד לצאת ממנה מלך המשיח. ומדיין נכנסו למלחמה מתוך שנאה, לא מתוך פחד. לכאורה לא היו צריכים לעבור דרכם, גם לא כבשו את הארץ שלהם, לא התיישבו בהם. ורואים במלחמה מול מדיין שזה מלחמה רוחנית. כמו שעם ישראל הוא עם ש... בעיקר מתנהל בצורה של למעלה מהטבע, לא לפי סטטיסטיקה, הסתברות. רואים שמשה רבינו ידע שזו המלחמה שבעצם תסיים את השליחות שלו בפרק הזה בעולם, אחר כך יאסף אל עמיו, והתורה אומרת שבחו של משה שלא עיכב. הוא ידע שמיד אחרי המלחמה הוא הולך להסתלק, ומשה רבינו לא עיכב, לומר שבחו. משה רבינו בחר מכל שבט אלף למטה, הוא בחר את הצדיקים ביותר, להדגיש עד כמה המלחמה היא רוחנית. כמו שגם רש"י מפרש בפירוש רש"י, אפשר לראות עד כמה המלחמה התנהלה בצורה רוחנית, שהגיע איתם פנחס להשלים את המלאכה שהוא התחיל בביטול הקטרוג, ולפנחס היה את הציץ, הוא היה כבר כהן, היה לו את הציץ, הוא היה כהן משוח מלחמה, שהתפקיד של כהן משוח מלחמה זה לחזק את לב העם, שלא יהיה להם פחד, שלא יהיה להם חרדה. אתם רואים שהפחד והחרדה זה דלת להכניס דברים לא טובים. זאת אומרת, גם אם יש דברים לא טובים מסביב, אבל אין פחד, אין חרדה, אין מורא, בלשון המדרש, בניי אל תתייראו, לפני שעומדים לקראת מהלך גדול, אז הקדוש ברוך הוא שולח ניסיון מאוד גדול, אבל המטרה הפנימית של הניסיון זה בעצם שעם ישראל יגלה כוחות יותר פנימיים כדי שיהיו ראויים ומוכשרים לאותו גילוי שצריך לבוא. לכן עמלק הגיע לפני מתן תורה, כביכול מהסיבה החיצונית למנוע את מתן תורה, אבל זה בעצם הייתה קריאה מלמעלה לעם ישראל להיות ראויים למתן תורה. אותו הדבר לפני בניין בית המקדש השני, אז היה את גזירת המן, להשמיד, להרוג ולאבד, אבל הקריאה מלמעלה הייתה שעם ישראל ימצא כוח פנימי יותר כדי שיהיה ראוי לבניין בית המקדש השני. אותו הדבר, כדי שעם ישראל יוכל להיכנס לארץ על ידי יהושע, היה צריך להיות מלחמת מדיין לפני זה. ובלשון של הרבי מהרש"א בקונטרס בתחילה, הוא אומר שזה מה שהשלים את שלמות שורש נשמתו של משה. זאת אומרת, זה היה עניין אישי של משה, זה היה עניין אישי של עם ישראל, כי זה נקום נקמת בני ישראל במדיין, ואחרי זה נקום נקמת הוויה, י' כו' במדיין, העניין אישי של י' כו'. ועל דרך זה עכשיו, אנחנו צריכים עכשיו לסיים עם קליפת מדיין הרוחנית, וזה יהיה האות והסימן שאנחנו מצאנו כוחות פנימיים בתוכנו
להיות ראויים לבניין בית המקדש השלישי. זה קליפת מדיין. אז הרב מרשה בסביב הקונטרס, שקליפת מדיין הוא לשון מדון ומריבה. זה לא עניין פרטי, שמישהו חייב לי כסף או העליב אותי, אז אני מדבר איתו בארבע עיניים, ואנחנו מיישבים את ההדורים ואנחנו ממשיכים להיות חברים. כי כמו שיש אהבה שלו, שתלויה בדבר, בטל הדבר, בטל האהבה, אותו דבר יש שנאה שתלויה בדבר, בטל הדבר, בטל השנאה. והתורה בהחלט דורשת שאם אפשר ליישב את ההדורים, לדבר ולא לשמור בלב, כמו שאמרנו את הפתגם מרב מנדל פוטרפס, שהוא אמר על פרקי אבות, לא מצאתי לגוף טוב משתיקה, לא מצאתי שיוצא שום דבר טוב לגוף מזה ששותקים. צריך לדבר, צריך להתוועד, ובאופן חברי. אבל זה במחלוקת שתלויה בדבר. אבל קליפת מדיין היא למעלה מזה. זאת אומרת, זה עצם הפירוד. מדיין מלשון מדון ומריבה. זאת אומרת, יש כזאת קליפה וצריך לקרוא לה קליפה בשמה כדי להיות מודעים אליה, כי היא קיימת, והיא קיימת והיא מפעפעת בכל מיני פינות בעולם, שהעיקר שתריבו לא משנה על מה. העיקר שיהיה פירוד. יש קליפה כזאת. העיקר לא משנה אם זה על מפלגה כזאת או אחרת, או על צבע כזה או אחר, או על דעה כזאת או אחרת, העיקר שיהיה פירוד ומריבה. זה קליפת מדון, מדיין, מלשון מדון ומריבה. והרב מרשב אמר שהעניין של קליפת מדיין זה שנאת חינם. זאת אומרת, לסנוא בלי טעם אמיתי. כי אם זה לא יהיה סוג הצבע, או סוג המפלגה, או סוג הדעה, זה יהיה משהו אחר. זה יהיה ביטוי אחר. העיקר שיהיה מדון, העיקר שיהיה מריבה. וזה, הרב מרשב אמר שזה בסיבת הישות. הישות של הנפש הבהמית, שהישות של השני מפריעה לישות שלנו, של השלישי. והרב מרשב אמר שזה בעצם, שוב, קריאה, בעצם למצוא כוח פנימי שיותר גבוה מהקליפה הזאת, קליפת מדיין. אמרנו שקליפת מדיין היא מנגדת לחוכמה של האלוקות. כי משה רבינו כנגד חוכמה של עולם האצילות. וזה היה משה רבינו לפני שלמות שורש נשמתו, מה שהוא השיג על ידי מלחמת מדיין. כי אחרי מלחמת מדיין, אומרים, כתוב בספרים שעד מלחמת מדיין, משה רבינו השיג ממתת שערי קדושה. אחרי מלחמת מדיין הוא יוכל להשיג את שער הנון של הקדושה, ואז הוא עלה להר נבו, והרב המגיד אומר, נבו זה אותיות נון בו. הוא השיג גם את שער הנון. וזה בזכות שהוא התגבר על קליפת, עכשיו הרב מרשב אומר, איך מתגברים על קליפת מדיין? מוצאים כוחות פנימיים יותר שמגיעים מהכתר. כי אם יש משהו שמנגד לחוכמה, אז כאן יש קריאה בעצם להגיע יותר גבוה מהחוכמה, וזה כתר. והכתר הוא יכול לאחד את כל הפירודים, את כל מה שנראה לנו כדעות סותרות וכתנועות מנוגדות. אז באור הכתר הכל אחד. בלשון הזוהר, לצמאלה בהי עתיקה, אין שמאל בעתיק, עתיק זה פנימיות הכתר. אין שם שמאל, רואים שהכל מתחבר לכיוון אחד, בתוכנית אלוקית אחד, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא אלא לכבודו, זה כבר אור של גאולה. זה כבר אור שרואים שהנקודות מתחברות, רואים סיבה ותוצאה, רואים כבר שאפילו העניינים של ענף תבי עודך השם כענף תבי, ועד רבה עליהם אומרים תודה יותר, גם אם אין שכל כרגע להבין את זה, אבל זה מה שיהיה. וזה רק מאור הכתר, זאת אומרת שאנחנו באים לתקן את קליפת מדיין, שיש מדון ומריבה, זה קריאה מלמעלה לנשמה שלנו להגיע לאור פנימי יותר, זאת אומרת שאנחנו יכולים. הקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון שאי אפשר לעמוד בו, מה הכוונה שאי אפשר לעמוד בו? הקדוש ברוך הוא קודם מצייד אותנו בכוחות, רפואה למכה. קודם מקדים רפואה למכה, זאת אומרת שיש לנו את הכוחות באמת עכשיו להתעלות למצב כזה של כתר, שזה אורות דתו. ולבטא את זה ב-24 שעות שלנו, זה בעצם לבטא את הנקודה העצמית היהודית שלנו, שבאה לעשות ולפעול בעולם את גילוי שם הוויה, כי שם הוויה זה שם האחדות, ולכן מדיין הוא מנגד לשם האחדות, ובקונטרס, עיקר הקונטרס, הוא מבאר איך שם הוויה הוא שם האחדות, שהוא מלא בניגודים בתוך תוכו, יוד מנגד להי, וו מנגד להי, והכל, אבל יש שם כתר שמאיר מעל הכל, שזה קוצו של יוד, וראינו גם בכתיבת סתם של שם הוויה, שגם בהי עצמה יש נגיעות של כתר, לפני שעושים את ההי, זה נקרא כתיבה לפרקים, שהבאנו כאן את שם השם, הרבי שמעון בר יוחאי גילה את זה בזוהר, וודאי שסופרים צריכים להקפיד על זה, כי זה מה שבעצם נותן את הכוח לאחדות של שם הוויה.
ברגע שהאחדות של שם הוויה תהיה ותמומש בעולם על ידי עם ישראל, יהיה נגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו כי פי השם דיבר. נראה איך הכל מתחבר, איך הכל זה פי השם דיבר. הוא כבר דיבר, אנחנו רק מבטאים את מה שכבר יש. וכאן הרב המרש"ב עולה, ככל שמתקדם הקונטרס עולה יותר גבוה ויותר גבוה. הוא מתחיל מעבודת השם למטה, על כל העניין של הפירוד וסיבת הפירוד ואיך צריך להתנהל בין אדם לחברו. אחרי זה עולה לאחדות של שם הוויה, עולה לאחדות של שם יוד קיי, עולה לאחדות של יוד בעצמה, עולה לאחדות של אור אין סוף שלפני הצמצום, ששם יש שני תנועות מנוגדות של העלם וגילוי, אור ישר ואור חוזר. וזה מה שאמרנו, כבר הגענו לשעשועים. כי ברגע שאנחנו מצליחים לאחד את ההפכים האלו, אנחנו מגלים גילוי יותר אותנטי של שם השם. ראינו בשיעור שעבר ששעשועים זה פעמיים המילה שין עין. שין עין בלשון ואישה. ואישה השם אל הבל ואל מנחתו. זאת אומרת, הוא פנה אל מנחתו. יש פה שני פניות, פנייה אחת מלמטה למעלה. אור חוזר, פנייה אחת מלמעלה למטה, אור ישר. והם מנוגדים לגמרי אחד לשני. הוא אומר שחור, הוא אומר לבן. הוא אומר צד כזה, הוא אומר בדיוק הפוך. ואף על פי כן, באור הכתר, פנימיות הכתר, הם מתאחדים באחדות אחת. ראינו את זה בכל המאמרים, זה שכתר גם זה בגמטריה 20, כי זה כולל את ה-10 ספירות של האור ישר, את ה-10 ספירות של האור חוזר, ובכתר זה מתאחד לאחד. לכן כתר בגמטריה זה 20, אחד הסיבות. גמטריה מיוחד. כן. כן, המספר, מבחינה מספרית, זה מראה בעצם על האיחוד של שתי התנועות. מלמטה למעלה, מלמעלה למטה, שכל אחת יש לה ביטוי מסוים של 10 ספירות, אבל ביטוי הפוך. זאת אומרת, יש איזו התעלות מסוימת שאי אפשר לראות משהו שהוא מנגד. אי אפשר לראות משהו שהוא הפך. יש לנו גם שנמצאים באור הכתר, יכולים לראות יהודי לפעמים שמחרף ומגדף, אבל רואים שם ביטוי נשמתי שהוא זועק שיראו לו את הדרך ויעזרו לו. וילמדו אותו איך לבטא נכון את החיפוש הנשמתי שכל כך הוא מרגיש שהוא בוער בו, אבל הוא לא יודע איך לבטא את זה. וזה הסתכלות מיוחדת שאפשר להגיד שיש חלק בלתי נפרד מהלפתוח את העיניים ולפקוח את העיניים ולראות איך הכל כבר מוכן לגאולה. זאת אומרת שאין מנגד, כמו שהרבי אמר, היום אין מסנגדים, אין מסנגדים, אין כבר מישהו שיכול לנגד. האור כבר קיים, ויש רק ביטוי נשמתי שרוצה למצוא את הדרך. טוב, אני חושב שהכי טוב שנקרא בפנים, ויש גם שיעור ככה, יכול להיות הבחירה אחרי זה. לב, פרק למד ב'. וזה קשור דרך אגב ללמד ב' נתיבות חוכמה, כמו שנראה את זה, יש למד ב' נתיבות חוכמה, ראינו שמדיין מנגד לחוכמה, משה רבנו. וזה פרק לב, נראה שהוא גם הזכיר את זה פה. אני קורא בפנים, וזהו קרוב הוויה, קרוב הוויה לכל קוריו, שיקראו, והכוונה בחולי, שהוא אומר כאן, זהו קרוב הוויה לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת, ראינו אמת זה תורה, והתורה, השורש שלה בפנימיות הכתר, ששם זה שעשועים, שהקדוש ברוך הוא משתעשע בתורה, אז זה שיקראו, גם קריאה בחסידות זה מלשון המשכה. אתה עושה פה פעולה, אתה ממשיך אור. מלמעלה למטה, זה יום שאנחנו כבר, העולם מבורר, זאת אומרת שאנחנו הגענו כבר למלכות שבמלכות, זאת אומרת שלא רואים את נשיא הדור, משיח שבדור, לא רואים אותך, הוא כבר במלכות שבמלכות, זה אנחנו עם עצמנו, עם הכוח שקיבלנו, אז אנחנו יכולים להגיע מהמלכות שבמלכות, כל הגבוה, הגבוה ביותר, לרד למטה, מטה ביותר, מגיעים עד לפנימיות הכתר, שזה ממש אורות דתו. זאת אומרת, אנחנו הדור שיכולים לגעת באורות האלו של אורות דתו, אורות של פנימיות הכתר, ולהמשיך אותם למטה, וזה יכול להיות בצורה מתוקנת, כי העולם מוכשר לזה. אז זה מה שאומרים, שיקראו, הכוונה למהותו ועצמותו אין סוף, משעשועים העצמיים, ושם מה זה בפנימיות הכתר? זה חיבור הפכים. זאת אומרת שאפשר לקבל כזה תודעה שאין שום מנגד בעולם לתוכנית של הקדוש ברוך הוא. אין שום מנגד. ובאמת זה באמת של תורה. והיינו לשמה. זה תורה לשמה, לשם התורה עצמה. זה כמו שאומרים שמחת תורה. אנחנו יכולים לשמח את התורה. מה זה שמחת תורה? זה לא שמחה שלנו, זה השמחה של התורה. זה הפשט, זה ככה הפירוש של המילים. אנחנו משמחים את התורה על ידי שאנחנו נוגעים בשעשועים העצמיים למעלה, בפנימיות הגדר. שורש התורה. בעצם עם ישראל פה יכול לגעת בשורש התורה, מה שלא יכול לעשות שום מלאך, שום שרף,
ולא יכלו לעשות את זה בשום דור. הדור שלנו באופן מיוחד יכול באמת לשמח את התורה, שזה שמחת השם. ישמח ישראל בשמחת עושיו. זה אותו עניין. בעושיו. בעושיו. מה אמרתי? עושבת על שמחה. אין לנו בעיה עם שמחה. לא. שהוא רק להמשיך גילוי אור אינסוף באותיות של התורה. שזהו כל עיקר עניין כוונת מצוות תלמוד תורה. בוא על ידי קריאה שקורא ושונה בתורה שבכתב, תורה שבעל פה. כמו שאמרו, כל הקורא ושונה בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה, הקדוש ברוך הוא קורא ושונה כנגדו. הפעולה שלנו למטה עושה המשכה מלמעלה. וכמו שכתוב, הווה יצילך. ראינו את זה בתהילים. קוף חף א', כמו הצל. שמזיזים את היד, אז יש גם צל. אבל באמת במאמרים, הם אומרים לא סתם, שכרגע זה מדויק בתכלית. כולם אומרים, שמזיזים את היד, אז הצל גם זז. אז דם הלמעלה ממך, מה שלמעלה זה ממך. אבל באמת, האדמו"ר הזה, כן, בשיר השירים, בדף ב', עמודה ב', אז הוא אומר שמה, שזה לא סתם צלך, כי עכשיו ההמשכות הן בהלם. כמו הצל, שהוא בהלם. אתה מגיע למקום כזה של פנימיות הכתר, אבל פנימיות הכתר הוא לא יודע עדיין מה זה גילוי, זה יהיה רק בגאולה. נכון שאתה נוגע בפנימיות הכתר, אבל פנימיות הכתר כתוב ישת חושך סתרו. זה בסתר, זה חושך, אבל אתה מגיע עד לפנימיות, כרגע זה חושך, לכן זה השם צלך. זה כמו צל, שהצל הוא שחור. נכון שהוא זז לפי היד, אבל זה עדיין המשכות בהלם, עדיין המשכות שחורות. זה דיוק של האדמו"ר הזה, כן, כן, זה התחבר עם ההלכות בית הבחירה שנלמד. נכון, בהשגחה פרטית, אולי אפילו. כלומר, פועלים ולא בדיוק רואים את זה. כן, וזה שעשוע המלך בעצמותו. זה ממש פנימיות הכתר שהמלך משתעשע, כרגע אי אפשר להבין את זה. אבל לדעת שנה באמונה ובביטחון שנוגעים שם, בצל, וזה על ידי הקול שלנו, קול מלשון המשכה. זאת אומרת, כתיב הקול קול יעקב, זה הקול של התורה, זה המשכה של התורה, כאילו, מעצם התורה, משורש התורה, והיינו לפי שבכל זה, של אותיות התורה מעורר למעלה להיות המשכת אור אינסוף בחוכמה הילאה. בתורה של מעלה, בבחינת כל הוויה, שהוא קורא ושונה גם כן, אותו המקרא ואותה ההלכה כנגדו. אפשר לדעת שמה שמדברים זה הקדוש ברוך הוא מדבר. אנחנו הפה של הקדוש ברוך הוא כביכול. ודברי אשר שמתי בפיך. ממש זה הדברים של השם יוצאים מהפה שלנו. ברטט ובזיע, כאילו קבלתן מסיני, זה שאומרים נותן התורה, לשון הווה. וזה העניין של קורא ושונה כנגדו. אותו המקרא ואותה הלכה כנגדו, שזהו התלבשות אור אינסוף בכל דתורה, כמו שהייתה התורה הקדושה אצלו שעשועים. וזהו, שיקראו ממש באמת של התורה. זאת אומרת, יקראו הוא, אנחנו ממשיכים אותו. מה זה יקראו הוא? הוא את הנסתר. כאילו, יקראו זה אנחנו נקרא אותו. מישהו שם, אי שם בפנימיות הכתר, איך כל אשר יקראו באמת, הכוונה בעל ידי, בעזרת. באמת, בעזרת מה שנקרא אמת, זה תורה, תורת אמת. על ידי התורה, שלומדים תורה לשמה, היינו לשם השם, לשם ה', זה לשמה, לשם השם, אז בעצם אנחנו יכולים להגיע על ידי מצב תודעתי נכון לפנימיות הכתר. ועל ידי זה ממשיכים, על ידי, המשכה זה קריאה, שיקראו הוא, יקראו אותו, מי שהוא, בעצמותו, באמת, על ידי האמת של התורה. היינו לשמה, לשם התורה, שבקריאה זו, הוויה קורא וממשיך את עצמו בתורה, בבחינת שעשועים העצמיים ממש כולם. ובזה ודאי נעשה שלום בפמליה של מעלה, שזה הייחוד וההתחברות בין י' וה' של שם חוכמה ובינה, שיהיו נקראים טרין רין דלא מתפרשים. צריכים לבטא את זה, חוכמה ובינה לא מתפרשים על ידי האור של הכתר. בצמצום והתפשטות והלם וגילוי. זאת אומרת, ראינו שי' זה צמצום, והי זה התפשטות, זה שני דברים שונים לגמרי, אבל עם אור הכתר זה החופה שמסביב יש את החיבור שלהם, הלם וגילוי. שזה בעצם החיבור של הוויה ואלוקים, זה מה שיהיה בגאולה, שנראה איך אלוקים בגמטרי הטבע, זה גם כן י' כו"ק, גם למעלה מהטבע, על ידי זה שגילוי של י' כו"ק. היינו הלם, היינו גילוי, זה היינו אח.
ושיהיה במידה ושיעור כפייה צריך להשתלשלות העולמות, מה שהעולמות יכלו לקבל את זה, שזה עניין מידת האמת, להיות כלול מכל ההפכים, ובמזיגה נכונה דווקא. שאז הוא אמת. מה זה אמת? אמת היא לא שוללת שום דבר, היא מוצאת איך כל דבר מחובר. זה מה שאומרים, בא השלישי ויכריע ביניהם. זה לא שהוא שולל דעה אחת, הוא מראה איך שתי הדעות מכוונות לכיוון אחד, לאמת. זה מה שאומרים, מחלוקת לשם שמיים סופה להתקיים. ראינו שיהיה זמן שיהיה הלכה כבית שמיים וכבית הלל ביחד, למרות שזה חוכמה וזה שזה קו החסד, זה קו הגבורה, הם יהיו ביחד. כי אז גילוי של האמת, האמת של התורה. אולי מזיגה זה גם התמזגות. כן, שירו שזה ממש דבר אחד, אין שום חיץ ביניהם, זה ביטוי כזה וזה ביטוי כזה של אותה אמת. ולזאת על ידי התורה נעשה ההתחברות של העלם וגילוי במזיגה נכונה דווקא. כי עניין ההתחברות הוא שלא יהיו הפכים כלל. אלא, זאת אומרת, כל מה שיש בכלל מושג כזה של הפכים, זה בעצם קריאה נשמתית אלוקית לנו לגלות את האור הזה של האמת. האמת הפנימית, איך שנראה שזה גם מתחבר. אלא שניהם יארגו בתמידות, כטריין ריין דלא מתפרשים. ונמשך תמיד מעלם לגילוי, והיינו מעין ליש תמיד, וזה גורם לזה. זאת אומרת, לא רק שהם שוללים אחד את השני, אחד מסייע לשני. זה כמו ציור של שחור לבן שביחד, אז רואים תוכן. הם רואים שהם פועלים ביחד. אם יהיה רק שחור, אז לא נראה שום תוכן. אם יהיה רק לבן, גם לא נראה. אבל שהם פועלים ביחד, יש פה איזה כוונה, כוונה אלוקית. וכמעיין, זה משל מדויק, אני חושב מה שהוא מביא כאן בשלוש שורות לפני הסוף, וכמעיין הנובע תמיד מן העלם על הגילוי להיות נהר והתפשטות. מעיין זה כמובן לפי החסידות חוכמה. ומן העלם זה חוכמה מעין תימצא, מהעלם זה הכתר. המעיין נובע מהעלם, זאת אומרת החוכמה נובעת מהכתר, מקבלת את האור של הכתר אל הגילוי להיות נהר, נהר זה בינה. רחובות הנהר, בינה והתפשטות, התפשטות למידות. הבינה, ים הבנים, שזה המידות. זאת אומרת, זה מאוד מדויק. כל המערכת הזאת היא בעצם תלויה בגילוי של אור הכתר. וזו על פי הערת אור אינסוף בכתר, בחוכמה, שנמשך לחוכמה. זה תורה שבכתב ותורה שבעל פה. וכאן הוא מביא ממש, תראו איך זה מתחבר לפרק למד ב'. הוא מביא שנקרא ספר וסיפור. מאיפה זה ספר וסיפור? זה תחילת ספר יצירה. שמיוחס לאברהם אבינו, ושמה במשנה הראשונה פותח בלמד בית נתיבות חוכמה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז זה ממש, זה הוא לא כותב כאן, אבל זה ממש מספר יצירה, למד בית לב. וזה בפרק לב, כשמדברים על הלב האמיתי של אהבת ישראל, דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב כי לא רואים שום חיה. הוא באמת מרגיש שאתה רוצה את הטובה שלו, יש פה חיבור אמיתי, דברים יוצאים מן הלב, ליבו של ההורים המלך הוא ליבו של קהל ישראל. וספר מוסבר בחסידות שזה יש את הסופר, סופר זה חוכמה, ספר זה בינה, סיפור זה מלכות. וככה, זה שלושת הדברים שצריכים לחבר אותם על ידי האור של הכתר. בבחינת אמת, שהוא המיצוע מחסד וגבורה כנ"ל. עוד קו הימין וקו השמאל. שזהו שיקראו באמת לתורה דווקא. קיצור, יקראו באמת למותו ועצמותו אינסוף באמת לתורה, על ידי שקורה ושונה, על ידי המשכה זו, לא יהיו המפכים, כי אם טריין דריין דלא מתפרשן. וכתוב בסוגריים, עד כאן ניתן להעתיק מגוף כתב יד קודשו. טוב, אז בזה סיימנו את קונטר סחלצו בתזמון מדהים ונפלא, שמתאים לפרשה, פרשת השבוע, שיש בה את העניין הזה של המלחמה של מדיין, שיפעל את פעולתו, ונמצאים באחדות כבר, עם ישראל אוהב ומחובר, וצריכים להכריז לקדוש ברוך הוא שגם את זה יצא.